OzRe ל-WRJ, qTp OzRe שנמצא בצדו ימני של המפה, אמיל ג'י, סליחה, שקורס פלטו, והוא הזרג הירוק, זרג ברמת מאסטר, והוא לא נמצא nSg-WRJ, הזרג הכחול, שהוא ברמת גרנד מאסטר, הגרנד מאסטר הישראלי היחידי שיש לנו כרגע כיום. כמו שאמרתי, אנחנו נמצאים בשקורס. קודם, במשחק הקודם ראינו משחק בייליקס פשוט מושלם, ש-WRJ, כולנו יודעים שבייליקס זה הדבר הכי חזק שלו. אני מקווה מאוד שהוא יעשה עוד פעם גיים, כאילו בייליק פליי כמו שעשינו עכשיו, כי משחק הקודם זה פשוט כיף לראות באמת משחק ברמה גבוהה של בייליק. אתם עושים דרול-אפ, עוזרי כבר מכין גז, כנראה שהוא קיבל את החוותה במשחק הקודם. עוזרי רוצה לזרק הרבה יותר בטוח, נראה לי שכבר עכשיו יתחיל לחשוב על ספיד יותר מוגדר ועל בלינג יותר מוגדר. במשחק הקודם דרך אגב הוא היה בפרשים של משהו כמו 10 עד 15 שניות ביניהם מבחינת הבלינג. לא יודע, יכול להיות שזה גם הפריע. אני לא חושב שזה הפריע ממש, אבל זה הפריע. אין ספק. בינתיים שניהם באותו... לא, בעצם... שניהם בעצם עושים בדיוק אותו דבר. לא עוזרים שיתרון קצת בגז. זה אומר שלא ספיד יותר מהם. ואם עוזרי לא יזהר פה... או. כמעט מאבד דרון, מאבד דרון לדרון, שזה עוד יותר משעשע. עוזרי, למה? נראה לי עוזרי התחיל... כן, עוזרי התחיל לחקור את הספיד שלו, כמו שאמרתי. נהיה לו הפרש של כמה? בוא נראה. יש הפרש של איזה 5 שניות, שזה... את האמת, זה כאילו לא באמת... אני לא חושב שזה יהיה כזה הפרש רציני ל-WRJ, גם במשחק הקודם שהוא פשוט... הפרש טיימינג כאלה לא מפריעים לו בכלל. ואנחנו פה... לא, לא רק נתנו גייג'ו באמצע, ממש שני לינגים, ממש שני לינגים, זה ממש ככה. במשחק הקודם זה היה משעשע לראות את השני... 4 לינגים שמתים... כאילו ששני לינגים מתים ל-4 לינגים. שתוכל להיות משחק, מה זה דודה איזה? How to report that this is a finished game. אני אעשה את זה אחר כך. קיצור, אני הסתמכתי גם ממה שרציתי להגיד, אני פשוט... היה 4 על 4. בכלל לא שומעים. למה בכלל לא שומעים? בכלל לא שומעים? סליחה. אני אנסה לבדוק את זה, אני באמת שאני לא יודע. אני לא יודע מה הסיפור של זה. אני לא יודע. אני לא יודע מה הסיפור של זה. בכל מקרה, יש לנו הרבה מלחמות בלינג באמצע המפה, אנחנו פספסנו את ההתחלה הזאת וחבל. עוזרי מכין פה בלינג אחת והוא ינסה לתפוס את החמורה של הלינגים האלה שנכנסים כבר לתוך המינרל ליין, למרות שזה לא מינרל ליין, מפסים את המלכה, אבל עוזרי בשנייה האחרונה מצליח להוציא בלינג שהרג את כל הלינגים מבית המלכה. עוזרי צריך להתחיל עכשיו קצת יותר... יותר, לדעתי יותר אגרסיבי, כי שמתי לב ש-WRG הוא פשוט שחקן אגרסיבי, הוא שחקן נטו אגרסיבי. וואו, עוזר עכשיו עושה משהו מאוד נחמד, שולח פשוט לינג אחד כל פעם, לך תצוד. אוי ואבוי, ממתי שני ביילינג זה יותר טובים? סליחה, ממתי... אוי, למה לשלוח שני ביילינג זה ביילינג אחד? זה משגע. שני הביילינגים פה נכנסים למינר עליי, אוו, והם לא הורגים כלום. הם לא הורגים כלום. מה זה?
הראשונה התפוצצה על המלכה נדמה לי. טוב, תאמרו לו, ג'י באמת לא מפסיק עם הלחץ שלו. שחקן מאוד מאוד אגרסיבי, הפעם הזה היה מוכן, האמת. אוו... ועוזרי שומר על עצמו לא רע את האמת במשחק הזה. המשחק הזה, עוזרי פשוט משחק שונה. הוא איבד עכשיו מלכה לשני ביילינג, זאת אומרת, ביילינג אחד והשני פשוט פוצץ לו עליה. את האמת, עוזרי משחק הרבה יותר טוב במשחק הזה, אבל מצד שני, עוזרי לא יכול להתקדם בכלל, גם דאבל ארג'יי לא ממש מתקדם, כאילו ממש מסוימים למה שהם עושים עכשיו, ואף אחד לא רוצה להפסיק בסיפור. כולם מחכים לאיזה טעות קריטית של אחד מהשחקנים. פשוט הדבר הכי... אוו... אוו, לא טוב. לא, כואב. האמת, אני לא כל כך אוהב את המשחקים האלה שהם כך. וואלה, דאבל ארג'יי נכנס לתוך המינר הליינים, כאן משהו כמו... שמונה ליגים, לא שמונה ליגים, משהו כמו... לדעתי, אופס, קיבלתי את זה. משהו כמו... שבע ליגים, ורק שלושה עובדים. מה קורה פה? כאילו, דאבל ארג'יי, מה? איפה כל המחץ שהיה לך במשחק הקודם? מה? לא! מלא ליגים נכנסים לתוך הביילינג של WRJ. WRJ עכשיו... מכאיב לעוזרי בצורה... אוי ואבוי, ביילינג מתפוצצים לכל עבר. אוקיי, WRJ מנצח את הסדרה 2-0.